עמרי, די, תפסיק לרדת את השולחן. זה לא אני, אני לא עושה שום דבר. אם הוא לא עושה שום דבר, אני מלפפון. תעבדו לפניי. אחריי, תעבדו. שלומקה. שלום. שלום. מי זאת? מה זאת? מאיפה היא באה? למה היא באה? מה היא רוצה? ולמה במטבח שלי? שלומקה, אתה שוב מדבר על עצמך. בסדר, מדבר, אבל למה אני לא עונה? זאת השאלה. מה? אני פיה. פיה? אוף. פיה זה של בנות. עד שקורה משהו מגניב בבית, זה לא קול. אני יכולה להיות קול. אני יכולה להיות כמעט כל מה שאני רוצה. אני פיה. אם היא פיה, אני צנצנת. די, שלומקה, אתה לא צנ... והיא לא פיה. צנת? שלומקה? אתה עם צנצנת. מה את עושה פה, ילדה? אני לא ילדה. אני פיה. ואני מלכת היופי. שלומקה. אבא, זה אומר שאת... לא הצגתי את עצמי. אני פשוט... אופסי. היי, אני יעלי. ואני מבטיחה להיות פיה טובה. לעזור, להשתלב, אני לא אבלוט. אני באמת חייבת להסתתר, אתם מבינים? פשוט ברחתי מהגדוניה. מה זה הגדוניה? כוכב קטן בסוף שביל החלב. כל היצורים מהאגדות גרים שם. נסיכות, נסיכים, פיות, שדונים, גמדים, דרקונים. והיה לי שם כיף עד שההורים שלי רצו שאני אתחתן עם נסיך הגדוניה. אבל אני לא אוהבת אותו. לא הייתה לי ברירה. אז ברחתי. אוי ואבוי, מסכנה קטנה. מה מסכנה? מה קטנה? והכל ילדה שתיכנס לך פתאום הביתה ותגיד שהיא ברחה מאיזה מקום שבכלל לא קיים, ישר תתחיל לרחם עליה, לחבק אותה, להציע לה קרה עם קורפלקס, אולי פרי, אולי כוס חלב, קצת חיוורת, את רעבה? שלומקה, אני תמיד חלמתי שתהיה לנו גם ילדה. אבל היא לא ילדה, היא פיה. הרגע אמרת שאין פיות. ‫